כאן באופן, חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש סיעת מרצ, שלום לך. שלום אורית. ותופסת מקומו עכשיו גם חבר הכנסת חיים ילין מיש עתיד, שלום גם לך. ואני רוצה לפתוח איתך חברת הכנסת גלאון, ועם החוק שיגיע היום לקריאה ראשונה, חוק המישוש, כן. המישוש, כן, לא נוח לי מה... כן, בצדק. אותו חוק חיפוש שיאפשר למשטרה, לכוחות הביטחון, חופש פעולה, אם הם רואים אדם חשוד, יכולים לבדוק על גופו ולא רק, לא יודעת, לעכב אותו לחקירה או מה שזה לא יהיה. תראי, המציאות הביטחונית האיומה הזאת הביאה את הממשלה, את הקבינט, להציע שורה של הצעות ושורה של יוזמות ש... אני לא רואה בדיוק איך הם מתמודדים עם הבעיות הביטחוניות שיש כאן. עכשיו, גם במלחמה בטרור צריך לזכור שיש דברים שהם לא מתאימים למדינה דמוקרטית מתוקנת. את לא ממששת אנשים על בסיס חזות. אם אני לא בלונדינית לצורך העניין, או אני נראית כהה יותר, או אני אריתראית, אז יש לגיטימציה למשש אותי. כי מה שאת אומרת בעצם, שהחוק הזה יופעל כנגד אנשים שהדעות הקדומות שלנו מתייגות אותם ישר, כאנשים, כמחבלים פוטנציאליים. אז מי נופל בקטגוריה הזאת? אז נופלים בקטגוריה הזאת ערבים, אנשים בעלי חזות מזרחית, אנשים פליטים או מבקשי מקלט, כל מי שיש לו חזות מזרחית, ננסח את זה ככה, חזות כהה. היכולת לבדוק אנשים, לתת אפשרות לכוחות הביטחון, למשש אנשים, זה פשוט למשש, על בסיס חזות, היא מאוד מאוד מדהיגה. זה קורה גם בנמלי תעופה, אגב, ולא רק לא, אנשים לא, בעלי לא, חזות מזרחית. לא, לא, ההבדל הוא שבנמלי תעופה ממששים את כולם. אין הבחנה, זאת אומרת, יש פרופיילינג לבדיקה, אבל בשדה תעופה כולנו, את ואני וחיים. לא תמיד. לא, בגדול, ההנחיה, יש פרופיילינג לגבי ערבים, או חרדים לצורך העניין, אבל ההנחיה היא הנחיה כללית לגבי כולם. כאן נותנים שיקול דעת למי שעומד במחסום, או לא יודעת איפה, למשש ולבדוק אנשים על פי המראה שלהם. זה דבר מאוד מאוד בעייתי. חבר הכנסת ילין, תרימו את האצבע בעד החוק הזה? קודם כל, עשייה, כרגע סיימתי דיון, יש חופש הצבעה. מה אתה תעשה? אני באופן אישי, כאחד שבגיל 13 ו-14 גדל בדיקטטורה והסתובב ברחובות עם ידיים בצורה כזאת, בלי קשר לצבע, מין, דעת או לאום, מאוד מתנגד לחוק. אבל אני חייב להסביר, זה לא שלא קיים כלום. אני מכיר את זה מצוין, נועל הפשטה מול עוטף עזה, כל פעם שיש חדירה, קיים, לא צריך חקיקה בשביל זה. חוק הטרור שקרה... רגע, תסביר למי שלא יודע, חוק הפשטה הזאת מאפשר להפשיט אדם עד התחתונים, ממש. אם הוא חדר מגבול רצועת עזה לתוך שטחי מדינת ישראל. ממש ככה, לא צריך חקיקה בעניין הזה. לפעמים אני חושב ש... לא בטוח שחברת הכנסת גלאון שמחה גם עם העניין הזה. לא, אני חושב שלפעמים מביאים חוקים כאשר יש נועלים והפקודות מאפשרות לעשות בדיוק את הדבר הזה. מביאים את החוק כאילו שהחוק הזה עכשיו הפופוליסטי, כך אני רואה את זה, יעצור גם את הטרור. זה חוקים לא עוצרים טרור לחלוטין. טרור צריך להילחם בו. אבל זה כאילו סוג של כלי משפטי על מנת שאותם משוטרים או חיילים או אנשי ביטחון. חוק הטרור קיים גם ברחבתו ובכל מצב. שמפקד משטרה רואה שיש סכנה או רק מריח סכנה, הוא יכול לתת את הפקודה שם במקום, הוא לא צריך את החוק הזה. אז למה נתתם חופש הצבעה? ועכשיו מגיע גיבוי. נתתם חופש הצבעה? למה? כי זה חופש הצבעה, כל אחד יצביע לפי רצונו, וזה בסדר גמור. לא, יש נושאים שאתם קובעים שיש... יש נושאים שאנחנו קובעים. כן. הרי תמיד אומרים על יאיר שהוא בעצם דיקטטור. מה לעשות? יש הרבה יותר דמוקרטיה ממה של דיקטטורה, ויאיר, למרות שהוא... אבל זה דווקא... הוא כן. בעד החוק, אני אומר לך כן. את זה, יאיר בעד החוק. או, זהו, זה עולה בקנה אחד החוק זה, הזה, זה... עם תפיסת העולם של נתניהו, שברגעים כאלה, או דברים שהוא אומר בימים האחרונים, שהוא נותן גיבוי לממשלה, שלא לומר הוא יוצא כמעט כשליח מטעמו של ראש הממשלה, נפגש עם ראש הממשלה היום, פגישה אישית, ומיד אחר כך יצא בשליחות מדינית ללונדון. ממש לא, שקר, וזה למנף שקר. ראש הממשלה והדוברות של משרד ראש הממשלה מנפו לא, שקר. לא, אני לא מצטט את דברים של ראש הממשלה. אז אני מסביר לך. לא, זו אני כבר, הפרשנות לא, שלי ועל דעתי. לא, כולם מפרשים את זה. כשכולם מפרשים את זה, אז כנראה יש פה איזושהי טעות.
נסע, יאיר לפיד נסע לשיחה עם שר החוץ, לשני נאומים שהוא צריך לעשות, כמו שהוא עושה ועשה בארצות הברית ובכל מקום, וכל מי שיכול לנסוע ולגן על מדינת ישראל, להגן על מדינת ישראל זה לא להגן על ממשלת ישראל, להגן על העם שיושב פה זה לא אומר להגן על ממשלת ישראל. יש פה בלבול, כי אני שמעתי חלק מהרעיונות. הוא נוסע כבן אדם שהוא נמצא בראש תנועה, מפלגה של יש עתיד, ובא לדבר עם שר החוץ על הסדר מדיני ועל תפיסה מדינית שלו כלפי איך הוא רואה את המזרח התיכון, חד משמעית. וכל חיבור... אבל מעניין, כי נתניהו לא קרא לחברת הכנסת... כל חיבור שנעשה, כל חיבור שנעשה, באמת אני אומר לכם את זה, עם ראש הממשלה, עם השיחה, שזה בסדר גמור שהוא... אז רגע, אני רוצה לשאול את חברת הכנסת גלאון, אם מחר, אחרי הפגישה שתהיה לכם ראש הממשלה, גם את עולה על מטוס ו... טסה אולי לצרפת, אולי למקום אחר על מנת... אני רוצה להעיר שתי הערות. אני לא יודעת אם הפגישה תתקיים מחר, זה לא כל כך מסתדר לי בלוח הזמנים, אבל אני... אבל תתקיים פגישה עם ראש הממשלה, לבקשתו, נכון? ראש הממשלה הזמין את כל ראשי המפלגות, למעט את איימן עודה. אני חושבת שזו שערוריה. אני קוראת לראש הממשלה להזמין את איימן עודה, הוא נציג של 13 מנדטים בכנסת, הוא נציג לגיטימי של אזרחי ישראל הערבים. העובדה של ראש הממשלה יש ביקורת על התנועה האסלאמית, או על מסיתים מבין התנועה האסלאמית, שיעמיד לדין את ראשי התנועה האסלאמית שמסיתים. שלא יעשה הכללה גורפת עכשיו וימנע ממי שמייצג בכנסת אזרחים במדינת ישראל. אני קוראת לו לשנות את ההחלטה שלו ולהזמין את איימן עודה לפגישה. זו הערה אחת. הערה שנייה לגבי הנאום עכשיו, או הנאום הקצרצר של ראש הממשלה. אני הקשבתי לו בקשב רב. יושב ראש ממשלה ומוכר לציבור מה? באמת הסיטואציה היא בלתי אפשרית. תחושת חוסר הביטחון וחוסר הוודאות היא איומה. את לא יודעת מאיפה יגיע המפגע. והוא מדבר על ההסתה ברשתות החברתיות. ומה הפתרון? הכבדת היד בדמות אותם חוקים שכרגע חיים אלי דיברם. הוא גם אמר שהוא צעדים שהממשלה תפרסם בימים הקרובים. ואני רוצה להגיד שכל הצעדים ששמענו להם עד היום, אין בהם כדי לתת מענה אמיתי. אולי הם באים לשרת את הצורך הפסיכולוגי, שאני לא מזלזלת בזה. אנשים חיים בתחושת פחד מחרידה. אני רוצה להציע לראש הממשלה הצעה. יש שני מהלכים שכרגע הוא יכול לעשות בעיניי, שני מהלכים מיידיים. אחד בתחום הטקטי המיידי, וזה להביא להרגעת הרוחות. והדרך שלו לעשות את זה, היא ליזום מפגש עם המלך עבדאללה, או בחסות המלך עבדאללה, ראש הרשות אבו מאזן, אולי קרי ואחרים, להביא להרגעה מיידית של הרוחות. והמהלך השני, שהוא מהלך אסטרטגי, זה מהלך מדיני. אני לא נכנס אפילו לפרטים כרגע. מהלך מדיני ייתן מענה ביטחוני. מי שחושב שאפשר להמשיך לשלוט קרוב ל-50 שנה על עם אחר, מי שחושב שעכשיו הוא ישים בטנדות בירושלים, אחרי שבמשך קרוב ל-5 עשורים חונקים את תושבי מזרח ירושלים, פשוט חיים בזבל, אין לי דרך אחרת להגדיר את זה. עושים להם מובלעות של שכונות יהודיות בתוך שכונות פלסטיניות, עושים טרנספר שקד לתושבי מזרח ירושלים, ולא מפתחים תשתיות. בנסיבות האלה בטונדות, הן לא הפתרון. הפתרון הוא הרבה יותר ארוך טווח, אבל בטווח המיידי חייבים להביא להרגעה. מה שראש הממשלה עושה, אלה לא סממני הרגעה. זה סממנים שיובילו להחרפת העימות. מהניסיון שלך בגבול הדרום, וגם בימים האלה, ודיברנו על כך, אתה רואה את אותם פלסטינים שנשלחים לגדר על מנת להתגרות בחיילי צהל, מתברר שגם גדרות וגם הצבת גבול חד משמעי בין ישראל לבין רצועת עזה, במקרה של הדרום, זה עדיין לא פותר, זה עדיין לא חונק לו את השאיפות הלאומיות ולא את המוטיבציה, ובמידה רבה גם לא את היכולת. את צודקת, זה נכון כל מה שאת אומרת. בסופו של דבר אלה כלים טכניים שצריכים להפחית, הם לא בסופו של דבר מביאים את הפתרון האולטימטיבי שאנחנו רוצים במזרח התיכון. אבל אני רוצה להגיד שני דברים. א', זהבה מנסה להביא את הדיון ובצדק, ואני בחלק יכול להיות שזה גם צודק, את הנושא של חוסר השוויון או את המצוקה שיש לערבים במזרח ירושלים. זה עובדה, כן. פשוט עובדות גם מבחינת חלוקת התקציב. אבל אני רוצה לציין שהמלחמה הזאת לא התחילה בגלל זה. המלחמה הזאת התחילה ורוצים גם, כך רוצים, שהיא תהפוך להיות מלחמת דת. זה בדיוק מה שבכל הדבר הזה... אבל אני רוצה בכל זאת להשאיר את זה באספקט המדיני ולומר ולשאול אותך גם, גם חברי יש עתיד, אני לא יודע אם אתה באופן ספציפי, אבל שמעתי חברים אחרים, תוקפים
את השמאל, את השמאלנים כמילת גנאי אפילו, על כך שיש להם כל מיני רעיונות הזויים כאלה, שאם ידברו עם הפלסטינים, אז לכאורה זה יפחית את, את המוטיבציה שלהם. ואתם אולי בעניין הזה עושים את אותו דבר שאתם מתנגדים לו. אתם מלבים את השנאה כנגד, אפילו ספציפית, אני חושבת, אולי, תכף אני אשאל אותך על העניין הזה, גם נגד זהבה גלאון ונגד חברים אחרים ממרץ. אני אדבר את זה בשפת העם הכי פשוט שיש. אני לא מדבר בכלל לא על ימין ולא על השמאלנים. זה נכון שהרבה פעמים אנשי מרץ מעצבנים אותי, כי הם פשוט לא חיים את המציאות שאני חי כל כך הרבה שנים, ובמיוחד שאני חי גם עם אנשים שמצביעי מרץ וחוטפים טילים יום ולילה, יום ולילה, יום ולילה. הם מצביעים מרץ, אז הם חיים את המציאות? רגע. הם חיים את המציאות, הם חיים כמוך. זהבה, כיבדתי אותך, לא הפרעתי לך. המונופול על השלום, המונופול על השוויון, המונופול על לחיות במדינה יותר טובה, יותר צודקת, היא לא של מרץ. וכל מי ש, ואני אגיד לך את זה פה על השולחן, כמו שאני באתי ואמרתי, אני נגד חוק המישוש, ואמרתי למה? אני גם בעד שכל פלסטיני שעובר את הגדר יחטוף כדור בראש. אין סתירה בין שני הדברים. את יכולה לקוט את הטרור במלוא הכוח, במלוא העוצמה, ועדיין לשמור על מדינת ישראל, מדינה צודקת ודמוקרטית. וזה החוקים עושים, ולא המעשים. אורית, מרץ לא מתיימרת לקחת מונופול על שום דבר. מרץ אומרת הדברים כפי שהיא מבינה אותם, גם ברגעים לא פופולריים, ולא מייצרת הצעות פופוליסטיות שבאות לרצות את רצון העם, או שהמטרה שלהם היא לקושש קולות על ידי זה שיאיר לפיד יבדל את עצמו, כמי שרואה את עצמו מעמד לרשות ממשלה, הוא יבדל את עצמו מאנשי השמאל. תראי, כשהימין מסית נגד השמאל, אז אני מתקוממת, אני נאבקת, אבל את יודעת, אין לי ציפיות. את סופגת הסתות על בסיס יומיומי בימים כאלה? אני סופגת הסתות על בסיס של 24 שעות ביום, אבל זה לא רק אני, זה כל חבריי במרץ. וכשעושים את זה אנשי יש עתיד ויאיר לפיד, כשהם עושים דלגיטימציה לאנשי שמאל או לאנשי מרץ, בכל הכבוד, חיים ילין גר איפה שהוא גר, היה ראש המועצה, במועצה שלו חיים אנשים שספגו כמוהו באמת את הטילים הבלתי נסבלים, והם חשבו שהפתרון שמרץ מציעה הוא הפתרון הנכון מבחינתם, והצביעו מרץ, אז ממש אין לך מונופול על פתרון נכון ועל פתרון לא נכון. יש לנו רק נושא אחד שאנחנו נאבקים עליו, וזה להביא למצב שאנשים במקום שאתה גר או כל מקום אחר במדינת ישראל זוכים לביטחון מלא, ושההסכם, החוזה בין המדינה לאזרחים יישמר, וכרגע הוא יתפורר, והוא יתפורר כי יש כאן מדיניות שמי שחשב שהוא יוכל לנהל את הסכסוך רואה שהסכסוך מנהל אותו, ובקום שאתם תצטרפו לקבוצה שנאבקת נגד ההסתה ונגד הדלגיטימציה, אתם, זה מזכיר לי קצת כמו בתקופת הצאר, נקה את היהודים ונציל את השלטון, ככה אתם מתנהגים. אבל בכל זאת אני רוצה לשאול אותך לגבי המתקפה הזאת שאת דיברת עליה, ראינו ככה דוגמה לכך בחילופי דברים מאוד נוקבים בינך לבין העיתונאי דן מרגלית, שלגלג על העמדות של מרץ, ואת כינית אותה, אני מוכרחה לומר, בשפה מאוד לא פרלמנטרית, קראת לו תינופת על הדברים שהוא אמר עלייך. תראה, דן מרגלית התנצל היום ופרסם התנצלות, ואני גם פרסמתי התנצלות על הדברים שאמרתי, לא על התוכן, כמובן רק על השימוש בביטוי, שאני חושבת שאין לו מקום בשיח הציבורי, בוודאי בין עיתונאי לנבחר ציבור, או נבחר הציבור במקרה הזה. הצורה והאופן שבו בחרתי להגיב, אז מאוד הרגיז אותך, נכון? בוודאי, כי אנחנו חווים מזה זמן, גם שוביניזם, התגססות, סקסיזם וכל... זה ממש שם. כשאנחנו משתמשים בביטויים האלה זה שם, אבל מעבר לשוביניזם ולגסות הרוח ולהתגססות, אנחנו עדים להסתה וניסיון לעשות דלגיטימציה לאנשי מרץ, בין אם זה על ידי לאנשי שמאל, בין אם זה על ידי פוליטיקאים, ובין אם זה על ידי עיתונאים וכותבים, ואני אומרת להם, זה לא יעזור לכם, אל תתחילו איתנו. קודם כל אנחנו יודעים להשיב מלחמה שערה, אני יודעת לעשות את זה מצוין, והחברים שלי יודעים לעשות את זה מצוין, ואנחנו לא ניכנע להלך הרוח הזה. זה מזכיר לי, אנחנו עכשיו עומדים לציין 20 שנה לרצח רבין, זה מזכיר לי את ההסתה שקדמה לרצח רבין. וההסתה שקדמה לרצח רבין היא לא רק מי לחץ על ההדק,
בסופו של דבר. אלא מי היה שותף להסתה, וראינו שמילים הורגות. ואם אני לא פונה לחיים ילין בעניין הזה, אין לי טענה אישית אליו, אבל אם המחנה שחיים ילין או המפלגה שהוא שייך אליה וגורמים אחרים לא ייקחו בחשבון שמילים הפכו לאצבע על ההדק, אז דמנו יהיה בראשם. אני אומרת את זה בצורה שאינה משתמעת לשני פנים. אני לא אתן לגורמים מתסיסים שיפחידו. אנשים כותבים לי מיילים, הם לא באים להפגנות כי הם חרדים, לא מאותו מפגע שיכול לצאת לרחוב, הם חרדים מפגיעה של אנשי ימין בהם כתוצאה מההסתה הזאת. אני לא אתן לזה יד, אני לא אעבור על זה לסדר היום. כל הזמן כשמבקרים את הדעות של מרץ או את הדרך של מרץ, תמיד מרץ לוקחים את זה, את הדיון למשהו אחר. לא, ממש נכון. לא, אני שאלתי פה שאלה. אין לי בעיה, תבקר אותי, חיים, תרשה לי לקטוע אותך. אני לא עושה את זה, תרשה לי. אין לי בעיה שתבקר את הדעות שלנו. תכנס בנו. למה את לא מקשיבה? תקשיב, לא, אני רוצה שתקשיב. יש הבדל בין ביקורת לגיטימית להסתה פרועה. מה שעשו בשבועות האחרונים זו הסתה, זה לדה-לגיטימציה, זה איומים ברצח. יש הבדל. ביקורת תבקר יש עתיד אימה ברצח, מה קרה? אני לא מייחה, אמרתי שאני לא מייחסת את זה אליך. חברת גלון, את קיבלת איומים ברצח? אני מקבלת איומים ברצח, והחברים שלי קיבלו איומים ברצח, אנחנו אפילו כבר לא מתלוננים בגלל ש... זהו, רוצים שאתה קיבלת הבטחה בימים האחרונים. אז אנחנו לא מתלוננים, כי אי אפשר כבר לעמוד בזה, אני לא מאשימה בזה את יש עתיד חלילה. אני רק אומרת שזה לגיטימי שתבקר אותנו, ואני אבקר אותך. אני לא אסכים לדה-לגיטימציה. ואני מבקר מתוך זה שאני מכיר את דעותיכם, אתם משיבים לא בצורה עניינית, אתם כל הזמן משיבים שאתם בעצם אלה שמציסים, ואם מישהו ייגע בנו במרץ, באחד מהשמאל של מרץ, זה אשמתכם. מה את רוצה שאני אלך הביתה לישון? איך אני אשן? כל דבר שיקרה לך, אני, תקשיבי, אני רוצה להגיד לך, זהבה, אני הולך לקחת נשק לא בגלל שראש הממשלה ביקש, אלא הלכת לשמור עליך, שחז וחלילה לא יקרה לך כלום. אני לא יכול לחיות ככה. אי אפשר לקחת את הדיון למקום הזה, סליחה. מה זאת אומרת אי אפשר? כשהראש המפלגה שלך נותן לגיטימציה לפגיעה בשמאל, אני מציעה שלא תישן טוב. בהחלט אני מציעה. אל תישן טוב. אני לא ישן טוב. כשראש המפלגה שלך עושה דה-לגיטימציה, ובמקום שתתקוף אותו, אתם חבורה של אנשים שממלאת את פי המים, במקום שתתקפו אותו שעושה דה-לגיטימציה לשמאל. בגלל זה, דרך אגב. תבקר אותי על הדעות שלי. אבל אני מבקר. לא, אתה לא. עובדה, אני מבקר. ודן מרגלית ביקר, אולי בצורה לא נכונה. את לקחת את זה על זה שבעצם הוא המאצ'ו, ואת בעצם האישה. והוא תוקף. זה מה שאת אמרת כרגע. אז את לוקחת את זה לדיון. לא היה אומר חיים לילין עלי, טוב? אתה מסכים איתי? אני לא נעלב מזה. אתה לא נעלב כי אתה לא שייך לקבוצה. לא נעלב כי זה מצחיק אותי שבעצם... אז תצחק. מה לעשות? אני לא... כל פעם אומרים לי שאני... תקשיבי, זה אבל כל הזמן אומרים לי שאתה מהקבוצה, שאף פעם לא נפגעת ולא פוגעים בה ולא... נכון. נכון. אני רוצה להזכיר לך שכל נכון. פעם שאני מזכיר למישהו שאני קיבוצניק, אני הכי נפגע. זה לא משנה מה דעותיי, וזה כן. שאני עדיין פייניק ולא יעזור כלום, ואת הטרור צריך לקוט בראש, ומצד שני צריך להגיע לאיזשהו מתווה מדיני, כי בסופו של דבר, את הפצמר האחרון ברצועת עזה יוציאו על הסדר מדיני. ואת הטרור הזה, גם בהסדר מדיני, לא עם אבו מאזן, ממש לא איתו, זה שכל הזמן משקר וזה שמציס את כל העסק, אלא דרך המדינות הערביות שהן מתונות, שיש להם אויב משותף, שזה זמן. הטרור. חבר הכנסת חיים ילין, תודה רבה לך. עוד משפט אחרון שלך, זהבה גלאון, ככה לתוך הדיון הזה, גם בתוך הדיון הזה שמענו גם שאת מאוימת ברצח וויתרת על הבטחה או על תלונה, שזה אני דבר... אני כבר לא, אני מודה שאני כבר לא מתלוננת, החברים שלי כבר לא מתלוננים, תלוננו במקרים מאוד נדירים, אי אפשר להשתלט על זה בכלל, אי אפשר להשתלט על זה בכלל. דבר אחד אני יכולה להבטיח לך, שאני מייצגת באופן אישי קבוצה מאוד גדולה של אנשים, שאני לא מוכנה שתקנה לגל הזה, ולכן אני באופן אישי לא נכנעת. חברת הכנסת זהבה גלאון, תודה רבה לך שבאת. תודה רבה.